سلام، اهلا يا بزونا. سلام مستر، فاهم شاتلو تايلاندي؟ لا ما يدخلوا اينو شيم كان فايد على ايه؟ على كيفك معاليم عشان معاليم اولوس كان ابروبو اولوس بمشنا كتو معالي عشان كل شيء شديد المتلسين אבל אחר כך הוא ממשיך ואומר רבים אחד עכשיו ואומר בסבא שלי הוא אומר זה לא ככה, אתה תקרוא כך מעלי עשן קושי הוא רבי ואני מרגיש אותה אני אוהב את השילוב שלך של כאן, למקורות שלנו. אין לי סוף לך כאן. תקבל את זה ככה הוא אומר, אתה מבין? אם כי אחר כך הוא אומר האמת מחזיקה שאתה יכול להגיע איתה להכללה אם אתה רוצה, ירצחו אותך ואין עולם. אם אתה גונב, יגנבו לך ואין שייכות, אין קניין, אתה מבין? אתה לא מכליל, אין גנרליזציה, אין אמת. אבל משה הוא מלאך אחרת, הרבה לפניו. אדון מימרן, אתה מהפילוסופים הצרפתים החדשים. אני עכשיו קצת מתעסק בתחום. כן, אז אני מתעסק בפילוסופים החדשים, כמו ההיסטוריונים החדשים. לא, יש. אני יודע, אני יודע. אבל לא, הכוונה... משלבים תורות שונות. עד הימינו. בודריה, יש כל מיני. משלבים. פוסט מודרניזם, נכון. קוראים לזה בריקולאז'. מפה ומפה. או קולאז'. בריקולאז'. בריקולאז', זה לקחת כל מיני דברים. אתה מספר לי? בריקולי, הלו. שמחתי לדבר איתך. אתה יודע, מתי אתה חי כשהוא חושב. לא חושב, הוא מת. הרי כל השנים חיינו פה ולא דיברנו פילוסופיה. לא ידענו. הפילוסופיה בעין מגיעה. אם אני אספר, אתה קורא, אתה לומד פילוסופיה קצת? כן. אז אתה שמעת על עמנואל לוינה? כן, בטח. היה מורה שם. ארבע שנים. אבל אני ברחתי מהשיעורים שלו. כי אני, הנטייה שלי הייתה מתמטיקה. איפה זה היה? בפריז. מדעים מדויקים, בו שימושים. רגע, את זה אני חייב...